אני מור לוי, בכיתה י', מקיף ד', גימנסיה גן החום, לומד במגמת מינהל עסקים, ואני מועמדת ליושב ראש פרלמנט הנוער. הפרלמנט עבורי הוא מקום להביע באמת את הדעה שלי, להקשיב גם לדעות של אחרים. זה המקום שלי לבוא ולהשפיע, לעזור, להנהיג הרבה דברים ולהוביל דברים שאני הייתי רוצה בתור נוער בעיר שלי, ולתת את כל כולי. התכונה הכי בולטת אצל מור בתקופה כל כך קצרה שאני מכירה אותה היא הליכה עד הסוף עם דברים, משהו שהיא מאמינה בו, היא הולכת איתו עד הסוף. אם אני לוקחת לעצמי משהו, אז אני מתמידה בו ואני נותנת את כל כולי בשביל זה. התחביב האהוב עליי ביותר הוא צילום, זה משהו שאני עוסקת בו כבר כמה שנים, אם זה בין עבודה או בין סתם תחביב, אם זה לציין בבית ספר אירועים, לצאת ולצלם נוף. התכונה הכי בולטת אצל מור זה שכאילו ישר איך שמכירים אותה רואים שהיא מנהיגה. כל הזמן אני לוקחת את הדברים מלא על הידיים, כל הזמן היא כאילו שולטת במצב. מור נורא אוהבת לתת לאחרים, לזולת, היא אוהבת תמיד לתת מעצמה לבית ספר, לארגן דברים. מור לדעתי המומנת הטובה ביותר לתפקיד בסיבה, באלף יש לה כישורים של מנהיג. מאוד מצליחה לסחוף אחרי התלמידים. בתקופה הקצרה, ואני מדגישה הקצרה שאני מכירה, ואני מניחה שחברים ככה מכירים קצת יותר, היא הולכת עם דברים חיוביים, זאת אומרת, היא מנהיגה מאוד מאוד חיובית, ולכן אני מאוד בעד ללכת אחריה. אני חושבת שמור היא המועמדת הטובה ביותר שתהיה לכם לפרלמנט, בגלל שהיא באמת, היא נותנת מעצמה מעל ומעבר. אם אני אמחר בתור היושב ראש, הדבר הראשון שאני יוצא זה לשמוע את הדעה של כל אחד ואחד מכם. כי מה שחשוב בעצם, וזה מה שפרלמנט הנוער עושה, הוא נותן במה לכל אחד מאיתנו. תמיד יהיו לה איזה הברקות, תמיד משהו צריך לקרות בשיעור, יש לה יוזמות, לגבי כל דבר, לגבי עניינים לימודיים וגם לגבי עניינים חברתיים. אני חושבת שיש לי את היכולת הנהגה. יש בי רצון כל כך עז, וגם את היכולת. אני מעוניינת לעורר דברים חדשים שעוד לא נראו בפרלמנט. להוביל פרויקטים חדשים כמו מניעה של סמים ואלכוהול ולהתקדם עם זה הלאה. יש לה המון מה לתת, היא הנציגה הכי טובה. תבחרו במור and you will get more.